קוק לדן. פישר חותך יפה. עכשיו מרים זריקה. ופוגע. רק שתיים. איזו דרגת קוש. זה מסירה נהדרת של בורדיון. עכשיו המילטון מאמר על חטיפה ומשלם מיד כאשר קוק מטביע את זה. שימו לב לחזרה יותר מהירה ויותר נכונה להגנה. תודה. קוט עכשיו עם כל הכוח שלו, פעולה גדולה. סנטר פותח ונפתרת העתודה. המילטון עכשיו לוקח את זה כמו גדול. דבר מוביל לדבר, נכון? כן. אני מנהל את הקמפיין הזה. אתה לא מנהל אותו מספיק טוב. הייתי אומר באומץ לב. זה קמפיין כושל. בוא נראה את סווינג עכשיו. וואו, זה דבר. כועס על עצמו וגם יורד לספסל עכשיו. פישר. אז לא שאר בתוך תחומי חצי המגרש. דן עכשיו עם הכדור הנהדר הזה לוויטי. טל דן, משחק מעולה. הנה הדברים שטל דן עושה ויודע להפעיל את וויטי. היה לו וויטי נחמד לשחק עם טל דן. יצאנו לדבר שנה וחמישיות עם אותה. אז הוא טען שמסתדרים, כנראה שהוא סודר. טל דן עכשיו, אפשר לגמור עם זה ושיהיה טריפל דאבל היום, כי תראה את הקצב ידידי, 7 נקודות, דרגת המשחק שלו, כדי שהקבוצה תהיה עם סיכוי פה לנצח. פישר, לית ברירה, וואו, וואו, וואו. קלי. אריאל. בלייזר. קלי מקבל, ויש לו ידיים טובות לקלי. פעולה בדרגת קושי דוברת בעזרה מצוינת, מונע שם זריקה, עבודה גדולה של נועם דוברת, ועכשיו הנה הכדור לשמיים, קלי מקבל את זה מהמילטון, מהלך לתפארת בשני צידי המגרש. עכשיו, אז מקבל מולו את מונרו ומשם הוא יותר פשוט, פה איבוד הכדור של מכבי ראשון, סירה קשה אחרי שלוחדים שחקן בפינה. שוב, המילטון, התקפת מעבר. שלו להרים זריקה, מסירה הזאת היא לא טובה לכיוונו של וויטי, אבל הולוול משתלט. סוף שעון, דייקואן קוק! איזה רוצח! איזה רוצח! הצרפתית של דייקואן קוק לא משהו. זה נכון. פישר, וויטי עולה, וויטי קומר את זה לפוסטר של בורדיון. המילטון מדייק, חי וקיים. חי וקיים. קוק, סוף שעון שוב, קוק יצטרך לאלתר. קוק לא רואה את השעון, עכשיו הוא רואה. איזה שחקן, איזה שחקן. מסירה הולכת למונרו, סווינג, לוקח את השלשה וקובר אותה. מהלך אדיר, פשוט אדיר. פוליק, מכבי תל אביב מול ריאל מדריד. במשחקים של, אם אני לא טועה, נהריה ודני פרנקו, ביצוע מושלם. המפתח הוא המסירה הזאת למונרו, ומכאן סווינג מקבל את הכדור, ולא הייתה אפשרות. לפישר, 10 שניות אחרונות, האם אנחנו בדרך להערכה? פישר מזהה נתיב לטבעת, פישר עכשיו! שם את השתיים, אין פסק זמן. יוצא מן הכלל, קודם כל כאן, על הרגליים של קלי, פישר מזהה את הרגע. שבו מכבי ראשון לא יודעת מי האחריות על השחקן. המילטון חושב שקלי מחליף. סופית. נפטיונה משלימה דאבל על מכבי ראשון עם 79, 75.